פעל בטיואן לדירה המפוקפקת שבבודפשט. הרבה מאוד סימני שאלה עולים סביב סדרת הפיצוצים בלבנון אתמול והערב. ישנם גם לא מעט דיווחים, בהם גם סותרים, אבל דבר אחד עולה כמעט מכולם. הפעולה הזאת לא החלה כנראה בלבנון, אלא רחוק מאוד משם. כבר אמש האצבעות המאשימות הופנו לכאן, לטיואן, ליצרנית הזימוניות גולדה פולו, שפועלת לא רחוק מהבירה טייפה. מדבקות של שם המותג שהתגלו על גבי המכשירים המתפוצצים, הפנו בבת אחת את האש של החברה שמייצרת את המכשיר הדי ארכאי הזה. גם אנחנו התקשרנו לשם היום כדי לחפש תשובות. I'm afraid I can provide you more information about this. And if we have any update, we will post a statement on our website. אלא שבחברה מיהרו להודיע היום שאין להם שום קשר לאירועים, ובמקביל הצביעו על מי שלטענתם הוא שסיפק את המכשירים לארגון הטרור הלבנוני, חברה בשם BAC Consulting, הממוקמת במבנה הלא מרשים הזה הרחק משם באירופה, בפרברי בודפשט שבהונגריה. בבת אחת המוקד עבר למשרדי BAC, כלי תקשורת רבים בעולם ניסו ליצור קשר עם הנהלת החברה, גם אנחנו ניסינו אבל לא היה כל מענה. למנכ"ל במטה שבטיואן שכינס היום מסיבת עיתונאים מיוחדת היה גם הסבר, חוזה שנחתם עם BAC ההונגרית לפני כמה שנים ואפשר לה לשווק את המוצר ליעדים ספציפיים תחת המותג גולדה פולו. 就是说我挂一个 brand 是多少钱？那我想说你都有跟我买其他产品，那你自己设计，那我就卖你厂牌. בטיואן טענו כי מההתחלה הבינו ש-BAC היא חברה מפוקפקת. בין היתר ניתן כי אופן התשלומים היה מוזר והגיע בכלל דרך המזרח התיכון. גם אתר האינטרנט הרשמי של BAC הוסר במפתיע מהרשת. עוד קודם לכן הציג האתר מידע מחשיד למדי, טקסטים גנריים שרובם המוחלט כלל לא קשור לתחום הזימוניות או התקשורת, אלא למגוון תחומים אחרים. 会觉得你是受害者吗？当然啦，我好好做生意，为什么会卷入这一次恐慌事件呢？ גם זהות המנכ"לית של BAC עוררה מיד חשד. קריסטינה ארצ'י דיאקונו ברסוני האיטלקיה, שמתוארת בפרופיל שלה כיועצת לגופים בינלאומיים רבים כמו אונסקו ובתחומים רבים ושונים, שאף אחד מהם לא קשור לייצוא ושיווק ביפרים. היא עצמה אמרה היום לרשת סקיי ניוז האיטלקית, אני רק מתווכת, אני חושבת שטעיתם, ואז נעלמה. You can't give me some information. I cannot provide you the information, more information about this. Yeah, if you can check our website.